לאורך כל החג צה"ל ממשיך להילחם בעוצמה בלבנון ובשאר זירות הלחימה. פגשתי היום את מפקדי ולוחמי אוגדה 98 ואוגדה 36 הנלחמים בלבנון למטרה חשובה מאוד, יצירת הביטחון בצפון והחזרת התושבים לבתיהם אחרי יותר משנה שהם מפונים. החזרת התושבים זה להשמיד את תשתיות הטרור שחיזבאללה בנה בסמוך לגבול על מנת שיוכל לפשוט ביום פקודה על יישובינו להרוג אזרחים ישראלים. אנחנו מאוד נחושים להשמיד את התשתיות האלה ולהרוג את מי שנמצא שם. לא נאפשר לחיזבאללה בעתיד להתמקם במקומות האלה. הפגיעה הקשה בחיזבאללה בכל הגזרות, בביירות, בבקעת הלבנון, בדרום לבנון תימשך. הכוחות שלנו בלבנון מחסלים עוד ועוד מפקדים, עוד ועוד מחבלים. כל התקלות כזו מסתיימת כשידנו על העליונה. כוחות שלנו מוכנים, מאומנים מאי פעם, טעונים בניסיון מהלחימה בעזה ויתרונם בזירת הלחימה מובהק. כוחות מלווים ביכולות אש, מהאוויר, מהקרקע, נלחמים באומץ רב. אני ראיתי היום את הממצאים הראשוניים מהקרבות בהם איבדנו לוחמים אמיצים שנפלו בגבורה תוך שהם נלחמים במחבלי חיזבאללה. ראיתי מפקדים שנוכח אש הלכו קדימה, הובילו, ולוחמים איתם באומץ מכריעים את האויב. אנחנו נמשיך להילחם לאור גבורת הנופלים, ואנחנו נלווה ונחבק את משפחותיהם היקרות. פגשתי כאן היום גם את אנשי המילואים, רבים מאוד שעזבו את בתיהם, משפחותיהם ועבודתם, נמצאים איתנו כאן עם הרבה ניסיון, עם הרבה ידע ועם רוח חזקה. אני מלא הערכה אל אנשי המילואים, אל הלוחמים ואל החיילים והמפקדים בסדיר ואל המשפחות של כולם. אנחנו נמשיך להילחם בכל הגזרות כדי להביא ביטחון טוב יותר למדינת ישראל בפתחה של שנת תשפ"ה.